פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. לאחרונה התארחנו לחופשה קצרה בבית מלון. אחרי ארוחת הבוקר, כשהמארגן הודיע שיוצאים לשייט, ניגשתי אליו. אצלנו בבית נהוג שאם בעל חנות מבזה את ההורים שלנו פעם בשבוע, אנחנו לא קונים אצלו לאורך כל ימות השבוע, ומהסיבה הזאת אנחנו לא מבקרים באתרים או בעסקים שמחללים שבת. תגיד, שאלתי אותו, הספינה שומרת שבת? המארגן נפגע מהשאלה. נראה לך, הוא אמר לי, זה נופש למהדרין שאנחנו ניתן יד לחילול שבת, בטח שומרת שבת, לא רק הספינה, גם הבעלים שלה. יהודה, הקפטן של הספינה, הוא בעל תשובה שבכל הזדמנות מתגאה בעובדה שלמרות כל הפיתויים, הוא לא עובד בשבת. אתה עוד תשמע את זה בעצמך, ואכן, במהלך השייט בין הסבר להסבר, יהודה, הקפטן עם הכיפה השחורה והפאות, טרח להזכיר פעם אחר פעם שבגלל שהוא והספינה שלו שומרים שבת, אפילו הדולפינים משתפים איתו פעולה ומגיעים רק לספינה שלו ולא לאף ספינה אחרת. ואנחנו ראינו את זה בעיניים. כשהסתיים השייט, אני ואשתי ניגשנו לחדר של יהודה הקפטן, גם כדי להודות לו על האירוח וגם כדי לעודד אותו על העובדה שהוא זכה לקדש שם שמיים במראה שלו ובשמירת השבת שעליה הוא כל כך מקפיד. אני בטוח, אמרתי לו, שמאחורי שמירת השבת שלך מסתתר סיפור מעניין, ובגלל שאני זקוק נואשות לסיפורים אמיתיים, אני אשמח מאוד אם תסכים לשתף אותנו. ויהודה חייך. זה באמת סיפור ארוך, הוא אמר לי, אם תרצו, נוכל להיפגש בערב אצלי בבית, אתם מוזמנים. כשהגענו, יהודה ואשתו קיבלו אותנו במאור פנים, וכשהתיישבנו יהודה סיפר שמאז ומתמיד הוא היה חבר של הים, ולכן גם את העסקים שלו הוא עשה איתו. הייתי אדם עשיר, הוא סיפר, היה לי הכל, כל ערב הייתי חוזר הביתה עם ערימות של כסף, היו לי חברים, היה כבוד, והיו ארון עוד הרבה דברים שכל ישראלי ממוצע חולם עליהם. גם אני, הוא אמר, וגם אשתי, לא התחנכנו על ערכי המסורת בלשון המעטה. אבא שלה היה ניצול שואה שאת הקשר שלו למסורת השאיר במחנות הריכוז, ואצלנו בבית אהרון לא היה הרבה יותר מזה. בקיצור, לא היה לנו שום קשר עם תורה ומצוות, התגוררנו בקיבוץ וחיינו את ההווה. הכל התנהל על מי מנוחות, אף אחד לא מת, לא חווינו משברים, היה דבש. אלא שלאט לאט, סיפר יהודה, התחלתי להרגיש שהדבש כבר לא כל כך מתוק כמו שהיה. היה לי הכל, אבל בתוך תוכי הכל ארון היה חלול. חשתי ריקנות אדירה, כלום כבר לא ריגש אותי. בחוץ נוצץ ובפנים אטום. יום אחד, אחרי שסיימתי עוד הפלגה שגרתית, הזמנתי את עצמי לשיחה צפופה ושאלתי אותו שאלות קשות. לאן אתה מנסה לברוח? שאלתי את עצמי. מה עוד אתה רוצה להשיג? מה, אתה לא מבין שהאושר שאחריו אתה רודף לא יגיע גם אם יהיה לך עוד מאותו דבר? לא הגיע הזמן, יהודה, לשנות כיוון, למלא קצת את הנשמה? ולמרבה הפלא, אהרון עצמי הסכים אותי וממש לא התנגד, אלא ששנינו לא ידענו מה לחפש ואיפה לחפש. לא ידענו במה ממלאים את הנשמה. נו, שאלתי אותו, ולא חשבת אולי לחזור בתשובה, להתחיל לשמור מצוות? ויהודה צחק, כאילו סיפרתי בדיחה טובה. אתה לא יודע, אהרון, עם מי אתה מדבר. אתה יודע איפה הייתי? הכי רחוק שאפשר. מעולם לא פגשתי יהודים דתיים בגודל טבעי. כשהייתי מבחין בהם, תסלח לי על הניסוח, הוא אמר, הם היו נראים בעיניי כמו חברים באיזו כת הזויה, שמנסים בכל הכוח לחיות את העבר במקום להתקדם. אז שאצלם אחפש משהו בשביל הנשמה, לא עלה בדעתי. אלא שאז, אהרון, כשאני מול הים, שהיה החבר הכי ותיק שלי, לאט לאט חלחלה במחשבה, שעד הרגע הזה, אהרון, אני לא יודע להסביר מאיפה היא באה, אבל זה בדיוק מה שקרה. תאמין או לא תאמין. זה ארך כמה דקות בודדות, אבל כשהמחשבה הפכה להחלטה, קמתי מהכיסא, ניגשתי לחיים השותף שלי, והודעתי לו ביובש שהחלטתי לשמור שבת, ושאם זה לא מתאים לו,
אפשר לחלק את העסק. חיים היה בהלם. זה הדבר האחרון שהוא ציפה לשמוע ממני. הכל בסדר איתך יהודה, הוא שאל אותי. אמרתי לך לא לשבת יותר מדי בשמש, מאיפה בא לך השיגעון הזה? הרי שנינו יודעים מי אתה, מה, דתי נהיית לי מה לך ולשבת, תשתה משהו יהודה והכל יעבור. זו לא הדת, אמרתי לחיים. זה החיים, חיים, אני לא צוחק, זה רציני. תגיד חיים, שאלתי אותו. יש משהו בחיים שלך שבשבילו אתה מוכן לעצור את החיים, שבשבילו אתה מוכן לוותר על החיים? בטח, אמר לי חיים, כשיש מלחמה, מה, אנחנו לא מתגייסים למילואים, אנחנו לא עוצרים את החיים, לא מסכנים אותם ומוכנים לוותר עליהם? אתה צודק, אמרתי לו, אבל למה במלחמה אתה עוצר את החיים? למה אתה מסכן אותם? לא בשביל חיים של אחרים? ולמה החיים שלהם חשובים כל כך שאתה מוכן לסכן את החיים שלך בשבילם? אתה מבין, חיים? הם עוצרים את החיים שלהם בשביל החיים שלך, ואתה עוצר את החיים שלך בשביל החיים שלהם. אלא שלשניכם אין משהו בעצם החיים שבשבילו אתם מוכנים לעצור את החיים. הבנת, חיים? אני מחפש משהו בחיים שלי שבשבילו עוצרים את החיים. משהו שיהיה יותר חשוב מהחיים שלי. משהו שיזכיר לי לנצל את החיים ולא לזרום איתם עד שהם מסתיימים. חשבת פעם, חיים, על השבת מהצד הזה, סיפר לי יהודה? לעצור כל שבוע את מרוץ החיים המטורף ואת כל מה שחשוב לנו רק כדי לא לעשות כלום? השבת היא פטנט, חיים, פטנט יהודי, פטנט שמחייב כל שבוע לעצור ולחשוב במה אנחנו משקיעים את החיים. לכן החלטתי לשמור שבת, חיים, ואם אני שומר, גם העסק שלי ישמור. זו עסקת חבילה. זה בסדר, אמר לי חיים, זו זכותך. אתה אדם חופשי, אבל אם אתה רוצה להשתגע, תעשה את זה לבד בבקשה. אני לא בעסק, אני לא מחפש משהו לחיות בשבילו. אני חי את החיים, ובשבילי זה מספיק. חיים רק פעם אחת, יהודה. אתה רוצה לעזוב? זה בסדר, זו החלטה שלך ואני מכבד אותה, אבל בכל מקרה אני לא מחלק את העסק. יש לנו הסכם, ואתה זה שמפר אותו. רוצה ללכת? אתה מוזמן, אבל בלי כלום. תעשה שותפות עם השבת, יהודה. וכך סיפר לי יהודה, כך ויתרתי על העסק שהיה מכרה זהב, ככה ברגע אחד, בלי ספקות, בלי חשבונות, ואפילו כעת שאני מספר לך על כך, אהרון, אני לא יודע מאיפה שאבתי את הכוח. חוץ מאשתי, כולם טענו שהשתגעתי, רק אני ואשתי ידענו את האמת. לא רק שלא השתגענו, אלא שהתחלנו לחיות את החיים האמיתיים, והיינו מאושרים מתמיד. עם הזמן, כך סיפר לי יהודה, פתחתי עסק חדש, קניתי ספינה, והיום אני הקפטן היחיד ששומר שבת באזור, או ליתר דיוק, אני ועוד 2 שהעזו להצטרף, אחרי שראו שהיום, בלי לעבוד בשבת, אני מרוויח הרבה יותר מהתקופה שבה לא שמרתי שבת. היום, אהרון, החיים שלי מלאים משמעות, וכל זה בזכות השבת. אני גאה לומר שאצלי סגור בשבת. אני מאושר לספר לכולם, אהרון, שיש לי משהו בחיים שיותר חשוב מעצם החיים. זו חוויה ייחודית שרק מי שעבר את המסלול שלי יכול להבין אותה. ואז, כשיהודה סיים, אני ואשתי הסתכלנו אחד על השני, ולא אמרנו מילה. חשבנו בלי מילים על מה אנחנו מוותרים כדי לשמור שבת. מה נדרש מאיתנו כדי לקיים מצוות. אתם גיבורים, אמרתי ליהודה ואשתו, אלא שזה לא מה שהכי מעניין בסיפור שלכם. מה שיותר מעניין זה שכיוונתם לדעת תורה שכתבה שהסיבה שגרמה לכם להתחיל לשמור שבת היא אחת מן הסיבות שבגללה התורה ציוותה לשמור אותה, והיא כתובה בפרשת השבוע. בפרשת ויקהל, משה רבנו מקהיל את בני ישראל ומצווה אותם 2 ציוויים זה לצד זה. הראשון על השבת, שנאמר, ויקהל משה את כל עדת בני ישראל ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם, 6 ימים תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון להשם. והציווי השני מיד אחר כך על הקמת המשכן שנאמר, ויאמר משה אל כל עדת בני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה השם לאמור, קחו מאיתכם תרומה להשם, כל נדיב ליבו יביאיה את תרומת השם. שאלתם את עצמכם,
למה שני הציוויים האלה ניתנו ביחד? מה הקשר בין הקמת המשכן לשבת? וגם אם יש יהודה, למה הציווי על השבת קודם לציווי על הקמת המשכן ולא הפוך? ועל כך משיב הרמב"ן בפירושו לתורה, וכך הוא כותב: אמר אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות על מלאכת המשכן, והקדים השבת לאמור כי 6 ימים תעשה מלאכת אלה הדברים, ולא ביום השביעי שהוא קודש להשם. הבנת יהודה? בדברים האלה הרמב"ן מבאר שהיה מקום להבין שמשכן שמקימים לכבוד השם ידחה את השבת שגם הוא יום לכבוד השם. לכן משה מזהיר אותם על השבת להשם לפני שהוא מצווה אותם להקים משכן להשם, כדי שיום השם לא יתבטל בפני הקמת המשכן להשם. וזהו שנאמר שבת שבתון להשם. אלא יהודה, שכאן מתעוררת עוד שאלה. אם המשכן הוא באמת מקום שמקימים לכבוד השם, למה באמת לא תדחה הקמת המשכן את יום השבת שגם הוא יום להשם? והתשובה היא, אתם. בפסוקים האלה משה רבנו מבקש ללמד את בני ישראל שהשבת חייבת להישמר משום שהיא יום שבתון להשם, משום שהיא נועדה להזכיר לאדם שכדי שתהיה לחיים שלו חשיבות, הוא צריך לדאוג שתמיד יהיה בהם משהו שבשבילו הוא מוכן לעצור את החיים. כדי ללמד את בני ישראל שהחשיבות של החיים נמדדת לפי אותו משהו שלמענו אנחנו מוכנים לעצור את החיים. לכן נאמר בציווי על השבת, שבת שבתון להשם, כדי להדגיש ששבת הוא יום שבו האדם מעיד שהשם נמצא במרכז החיים שלו, ושזהו הדבר הכי חשוב שלמענו הוא עוצר את כל החיים. בגלל שהשבת היא יום השם שמעניקה חשיבות לחיים שלו, אם הוא מחלל אותה, הוא לא יכול אחר כך לבנות את המשכן. למה? פשוט מאוד. עבודת האדם במשכן מוכיחה שהקדוש ברוך הוא חפץ בעבודת האדם, ושהוא חפץ בקורבנות שהאדם מקריב, משום שהאדם חשוב בעיניו. ולמה האדם חשוב? בגלל שהחיים שלו חשובים. ולמה החיים שלו חשובים? בגלל שיש בחיים שלו משהו שלמענם הוא עוצר את החיים. רצון השם. לכן, אם האדם יבנה את המשכן בשבת, יהיה בכך כדי ללמד שהקדוש ברוך הוא לא נמצא במרכז החיים שלו. ואם הקדוש ברוך הוא לא נמצא במרכז החיים שלו, שוב, אין בחיים שלו משהו שבשבילו הוא עוצר את החיים. ואם אין בחיים שלו משהו שבשבילו הוא עוצר את החיים, החיים שלו כבר לא חשובים. ואם הם לא חשובים, בשביל מה יקים האדם משכן ויקריב קורבנות להשם? לכן משה רבנו הקדים את הציווי על השבת לציווי הקמת המשכן, כדי להוכיח שמה שאמרת לחיים השותף שלך לשעבר הוא אמת ויציב, כדי ללמד שכדי שיהיה ערך לחיים שלנו אנחנו צריכים להציב בהם משהו, שהמשהו הזה יותר חשוב מהחיים עצמן. לכן יהודה, כל כך ריגשת אותי, כי חוץ מהלב הענק שלך, הצלחת גם לכוון בדברים שלך לדעת תורה. הצלחת להתחיל לשמור את השבת בדיוק מאותה סיבה שלשמה היא ניתנה לנו. ואז חברים, כשנפרדנו, יהודה ליווה אותי ואת אשתי לכיוון הרכב. תגיד, שאלתי אותו, מה קרה בסוף עם חיים השותף שלך? זה סיפור ארוך, אמר לי יהודה. הוא התעקש להמשיך לעבוד בשבת, עד שלא עלינו אשתו נפטרה ממחלה קשה, ואז אחרי שהוא גילה שאני מוציא הפלגות פי 2 מכולם, הוא התקשר יום אחד ואמר שגם הוא החליט לשמור שבת, ושאם אני רוצה, הוא מוכן לחזור לשותפות שלנו. נו, וחזרתם? שאלתי אותו, ויהודה חייך בביישנות, והעיניים שלו נצצו. לא אהרון, לא חזרנו. אמרתי לחיים שהשבת כבר שותפה שלי, ואני לא מוכן להחליף שותפה שמכניסה כסף לקופה בשותף שמוציא ממנה. הבנת? שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.